אבל הגב שלי הוא כל כך חום. אוי, הגב שלי מרגיש נהדר. אפשר לקום בבקשה? לא, אתה נשאר לבד. כל הקבוצים נשארים לבד. אבל למה? אני לא הצצתי בכלל. הצצת, אתה נשאר לבד. בכלל לא הצצתי, באמת, אני נשאר. לא, אתה הצצת. עכשיו אתה נשאר לבד, אין מה לעשות. אני רק רציתי להגיד לך שלום. לא רצית להגיד שלום. די, אני לא רוצה לדבר על זה. אתה מציז, אתה נשאר לבד, תסתכל על הרצפה. אתה לא רוצה שאני אסתכל לפה. לא, לא, בבקשה. בבקשה, לא רק לפה. טוב, אתה נשאר לבד, ואני הולכת לישון, אתה מבין? עם ראש לרצפה. גם שלי כל כך כואב. ככה זה, מציצים סובלים מהגב. אפשר לקום? לא, אתה נשאר למטה. וכשתעלה השמש אתה תצא